המקור אנרגיות סולריות מתכננת, מייצרת ומשווקת קולטי שמש ודודים מתאים לכל בית ועסק. אנחנו מתמחים בייצור מערכות מרכזיות, מערכות סולריות משולבות לחימום מים למבנים פרטיים וציבוריים כגון בתי מלון, בתי חולים. אנו משמשים כחלוצים בתחום ייצור מערכות הסולריות ברחבי העולם. כמו כן, אנחנו מספקים שירות מכירה והתקנה לכל סוגי הדודים, מחליפי חום ומערכות מרכזיות. אנחנו קיימים כבר משנות ה-60 וכיום איכות המוצרים שלנו גבוהה מאוד, וזאת בזכות ותק רב השנים, המכונות המשוכללות והעובדים המנוסים. השירות שלנו בפריסה ארצית ועשרת המפיצים שלנו שפרוסים ברחבי כל הארץ מספקים שירות מקצועי, אמין ואיכותי.